שלום לכולם, תודה רבה שבאתם. אני רוצה להתחיל בשאלה. הבאתי כאן מזרק מלא בחומר, שהוא חומר מאוד מיוחד ואני מציע לכם אותו. הוא יהפוך אתכם להיות הכי טובים בעולם בתחום שלכם לחמש שנים הקרובות. זה אומר שאם יש כאן ספורטאים, זה אומר סי אולימפי, לשבור את הסי של בולט, אם יש כאן חוקרים, פרס נובל, אם יש כאן אנשים שרוצים להגיע לאיזשהו תפקיד, נשיא ארצות הברית, whatever, הכי טובים בעולם בתחום שלכם לחמש שנים הקרובות. אבל מה הבעיה? יש לו דאובק אחד לחומר הזה, מי שיקח אותו ימות אחרי חמש שנים. יש כאן, אני אשמח עם מישהו שמעוניין בחומר הזה, בסוף ההרצאה אני אתן לו, אז תרימו את היד, מי שמעוניין. יש מישהו כזה? אף אחד לא מעוניין, אני רואה אחת מאחורה, אחד נעמד, הוא עוד רגע הרץ לחטוף את זה. אז בעצם שאלתי אתכם, מה ששאלתי אתכם זה שאלה שנקראת דילמת גולדמן. חוקר בשם רוברט גולדמן שאל את השאלה הזאת לספורטאי עילית. הוא שאל קבוצה של 200 ספורטאים, הוא חזר על המחקר הזה משנות ה-70 עד שנות ה-90. כמה אחוז מספורטאי עילית לדעתכם היו לוקחים חומר כזה? אתם יכולים לצעוק. אז אני שומע 50, אני שומע 70 ואתם צודקים. אז זה אינפוגרף משנת 84, הוא חזר על זה כמה פעמים, 52 אחוז. הממצאים האלה היו עקביים בין שנות ה-70 לשנות ה-90. זאת אומרת שאנחנו מדברים על כך שספורטאים בשנים האלה, כמו שמולי אמר, גן עדן לסימום, בשנים האלה ספורטאים מוכנים לעשות הכל ומוכנים למות. בשנת 2013 חזר על המחקר חוקר אוסטרלי בשם קונור ואמר, לא נראה לי הגיוני שהמספרים כל כך גדולים, הרי מדברים על זה, יש וואדה, יש גופים, לא נראה לי שאנשים מוכנים ללכת כל כך רחוק. הוא חזר על המחקר ב-2013 בקרב ספורטאי עילית. כמה לדעתכם בשנת 2013, שזה ממש עכשיו, מוכנים לעשות את זה? יותר? יש מישהו שחושב יותר? יש. אז אני רואה שהרבה חושבים יותר. אז המספר הזה הוא overwhelming לדעתי, ופחות מאחוז אחד. שני אנשים מתוך 212 ספורטאים אולימפיים היו מוכנים לקחת חומר כזה. בעצם אנחנו רואים שינוי ענק מלמעלה מ-50 אחוז לפחות מאחוז. קונור במחקר שלו שייך את זה לשני דברים. אחד זה האספקט הבריאותי. אם בשנות ה-70 לא ידעו מה הנזקים ומה ההשלכות שיכולות להיות של חומרים אסורים, עכשיו בשנת 2013 אנחנו יודעים, זה הדיבור, אנחנו יודעים כמה זה מסוכן. שתיים, הוא דיבר על זה במובן של רמאות. בשנים האלה אנחנו יודעים שזאת רמאות, יש את וואדה, יש גופי אכיפה, זה רמאות שאתה ספורטאי ואתה נמצא ואתה מתחרה, אתה מקום שני בתחרות שלך והמקום ראשון הוא ספורטאי רוסי לצורך העניין, תמיד תהיה לך התאייה הזאת, האם הוא רימה אותי. זו תחושה מאוד מתסכלת לספורטאים ורובם לא רוצים לקחת חלק מזה. זה נתון מאוד מעניין, וכאן זה מביא אותי לנקודה שחינוך והסברה הם מאוד מאוד חשובים. אז אני רוצה לדבר קצת על המצב בארץ באספקט של חינוך והסברה. אז דוקטור עינת פלס, שהיא חברת הנהלה בסוכנות ויושבת כאן, עשתה איתי מחקר, זה עבודת הגמר שלי בלימודי רפואה, ובעצם מה שעשינו, עשינו מחקר מאוד ייחודי, בנינו שאלון ידע שבודק האם ספורטאים יודעים מה הנזקים של חומרים אסורים, למשל מה התופעות לוואי של מריחואנה, מה התופעות לוואי של סטרואידים אנבוליים וכולי. אז הרצנו מין שאלון, קיבלנו נתונים מאוד מעניינים, לחצתי על זה כפתור, קיבלנו נתונים מאוד מעניינים, אני אחשוף בפניכם רק חלק שמאוד מעניין וקצת הפתיע אותנו. אז הנתון הראשון שמעניין זה שאתם לא רואים טוב, אבל אני אגיד לכם מה שצריך. אז השווינו, 10% מתוך הממלאים של השאלון הצהירו שהם משתמשים או משתמשים בחומרים אסורים. עכשיו, אנחנו ציפינו שאלה שמשתמשים יקבלו ציון גבוה יותר, שיכירו יותר את תופעות הלוואי. ככה הם בדרך כלל מציגים את זה. מי שראה את התחקירים ודברים כאלה, ספורטאים כאלה, בדרך כלל מציגים את עצמם כמבינים. אז להפתעתנו לא, הם לא יודעים יותר, והציון היה כמעט זה, הציון הממוצע בין שתי הקבוצות. עוד נתון שדי תסכל אותנו זה העמודה שרואים מצד שמאל זה חובבנים, והעמודה שרואים באמצע זה מקצוענים. זאת אומרת, הממוצע ציונים של חובבנים היה גבוה משמעותית מהממוצע ציונים של מקצוענים. בעצם חובבנים ידעו יותר, והקהל יעד שמעניין אותנו, המקצוענים, כי הם יותר נוטים להשתמש בכמויות יותר גדולות ובצורה יותר מבוקרת. יש להם דרייב גדול יותר. בעצם אפשר להגיד שהרוב המוחץ של הנבחנים נכשלו, אבל יש נתון אחד מעודד במחקר, זאת העמודה הזאת. אנשים שהצהירו שהם קיבלו איזושהי הדרכה והם קיבלו ציון גבוה משמעותית משאר
המשתתפים. זאת אומרת שבעזרת הדרכה והסברה אנחנו יכולים להגביר את המודעות לסיכונים, ואני חושב שזה כלי נשק לא פחות יעיל, אם לא יותר יעיל, מאשר בדיקות, וזה משהו שאנחנו חייבים להמשיך לעשות. עכשיו אני אדבר על הנושא של ההרצאה שלי, זכויות וחובות הספורטאי. אז כמו שפרופסור שרייבר אמר, עברנו הכשרה, שהכשרה כללה אותי ועוד נציג שלנו, הכשרה ב-UKAD, בסוכנות הבריטית למניעת סימום בספורט. בעצם אני בודק סמים כבר כמה שנים, השתתפתי בתחרויות בינלאומיות, בדקתי המון ספורטאים, וצברתי ניסיון בשטח מאוד גדול, ניסו לרמות אותי לא פעם, עכשיו אני הולך לקחת את כל הידע הזה, וללמד אתכם איך לרמות בבדיקת סמים. עכשיו, יש כאן כמה פרצופים שהכחילו, אז לא באמת, אבל בעזרת הסיפורים של ניסיונות לרמות, אני רוצה לתת לכם את הכלים להבין מהם הזכויות והחובות של הספורטאי, ואיך הזכויות והחובות שלו מגינות גם עליו, אבל גם עלינו עם התהליך, כי זה תהליך שהוא מאוד נתון לרמות. אז אני רוצה להתחיל מאחד הסיפורים המעניינים ביותר, לדעתי, של עבירת סימום שבוצע בארץ. אז כאן אתם רואים מאחוריי את אצטדיון האתלטיקה של הדר יוסף, השנה היא 2014, יש כאן כמה שמחייכים, יום לפני ערב חג שני של פסח. שימו לב, אין כמעט קהל, אין כמעט מכוניות שחונות, זו תחרות מאוד מאוד קטנה ואיזוטרית, אנחנו מדברים על אפריל, תחרות שהיא לפני העונה, בשלב הזה הספורטאים לא בשיא הכושר, הם באים לבחון יכולת. בואו נראה מה קורה בתחרות הזאת, סך הכל תחרות באמת איזוטרית לחלוטין. אז 100 מטר נשים, יש רצה אחת שהיא מובילה בפער גדול על כולם, צריך לעשות בדיקת סמים לצלם אני רואה, והיא מנצחת את התחרות. סך הכל עוד תחרות בטרום סיזן, אבל בתחרות הזאת היה משהו מאוד מעניין. נשבר סי ישראל בין 42 שנה, הסי של אסתרות שחמורוב, ובעצם מה שקרה, הסוכנות החליטה לבצע בדיקת סמים לאותה רצה. אותה רצה, זאת הרצה שאתם רואים מצד ימין, אולגה לנסקי. בשלב הזה זה יום שבת לפני ערב חג שני של פסח, השכר בסוכנות הוא 35 שקלים לשעה, לא הצלחנו לגייס מישהי שתבוא. בתחרויות רציניות וגדולות כמו אליפות ישראל או תחרות בסיזן, יש לנו צוות בכוננות. בתחרות הזאת פשוט לא היה, זה הגיע out of the blue. לא הצלחנו למצוא מישהי, אז תיאמנו עם אולגה בדיקה למחרת. בזמן הזה אולגה נתקעה איתנו קשר, ובעצם היא טסה לאוקראינה כי סבתה הייתה חולה ולא יצרה איתנו קשר למעלה מחודש, שאגב להתנקות מרוב הסטרואידים אנבולים, אני רק מציין עובדה, לא אומר שהיא השתמשה, אבל זה סדר גודל של שבועיים עד חודש. היא חזרה אחרי חודש, היא נשפטה והיא הורחקה לשמונה חודשים. ספורטאי נוסף שעשה עבירה דומה, זה הספורטאי שאתם רואים משמאל, רומן ירקו, אותו אני זימנתי לבדיקת סמים לפני כשנה, הוא סירב להגיע לבדיקה ועזב את התחרות וקיבל עונש לארבע שנים. אז כמו שאתם רואים, אי התייצבות זה אחת הדרכים להתחמק מבדיקה. עכשיו, למה אני מספר על רומן ירקו דווקא? כי יש לנו המון מקרים של אי התייצבות, אז רומן הוא במקרה בעלה של אולגה. כקונטרסט, אני רוצה לספר לכם על הבחורה הזאת, מישהו מכיר אותה בקהל, איגוד האתלטיקה אסור לכם לענות, אז זאת מאותה יורי, ומאותה יורי שברה את סי ישראל בתחרות בלוס אנג'לס, את סי ישראל בריצת 5,000 מטרים, ובעצם איגוד האתלטיקה החליט בהחלטה מאוד נועזת וחשובה, הוא החליט שכל סי ישראל שיקבע צריך לעבור בדיקת סימום, שזאת החלטה מצוינת. אז מאור עשתה את הסי בלוס אנג'לס, גם כן בתחרות איזוטרת, אבל היא ידעה שחובתה לעבור בדיקה. מאור עשתה מאמץ מאוד גדול, התקשרה למאמן שלה שנמצא בקהל, וביחד עם עזרתו הם פנו ל-USADA, לסוכנות האמריקאית למניעת סימום בספורט, ובעצם את כל המאמץ הזה הם עשו, היא נסעה איזשהו מרחק מסוים, נבדקה וחזרה, עשתה את זה מיוזמתה, נדמה לי שהיא שילמה מכיסה על הבדיקה, היא קיבלה החזר אחר כך, אבל זאת דוגמת נגד שאם ספורטאי רוצה, אפשר לעזור לו ואפשר למצוא את הפתרון. אני רוצה לספר לכם סיפור נוסף שאותי הוא בשבילי הוא היה מאוד מיוחד וחריג. הספורטאי בתמונה רובכם לא מכירים, הוא מתמודד לתואר אלוף ישראל בטריאטלון. את הספורטאי הזה הגענו לבדוק בבדיקת פתע בווינגייט. אני והשותף שלי רואים אותו מרחוק, מעמיס את האופניים לאוטו. כשאנחנו רואים אותו, אני אומר לשותף, סע, מהר, חייבים לרדת לפני שהוא עולה לאוטו. הוא מעמיס את האופניים, אני יורד מהאוטו והוא מתחיל לנסוע. הוא לא ראה אותנו. קוראים לו רועי זוארץ. אני מתקשר אליו, ואני אומר לו, רועי, עצור את הרכב עכשיו, הוא לא. ואז הלב שלי נפל לתחתונים, ואמרתי, אוי ואבוי, לדעתי, להבנתי, הוא ספורטאי נקי, עדיין הוא נבדק.
והלב שלי נפל לתחתונים. אני מגיע לאוטו שלו, דופק על החלון, אלן רואי, הוא אומר לי, לא נכון, לא באת לבדוק אותי עכשיו. ואני אומר לו, כן. זאת אומרת, יש לי טיסה, עוד שעה. טוב, אני עומד מולו, אני מאוד מתוסכל, זה המצב הכי מבאס שיכול להיות לבודק סמים, שאנחנו מפריעים להם בחיים ואנחנו עושים את זה כל הזמן, אבל אחת מחובות הספורטאי היא להיבדק בכל מקום ובכל זמן בלי התראה מוקדמת. ובעצם ככה אנחנו שומרים על הליך הבדיקה מרמאויות שונות שאני אראה לכם בהמשך. רועי עוצר, חושב לשנייה, מרים את הטלפון, מתקשר, ואני בחרדות שהוא הולך לברוח או לעשות משהו, ברחו לי כבר הרבה פעמים, הלו, אמא, תבטלי את הטיסה, תזמיני לי את הטיסה הבאה, יש לי בדיקת סמים. ואני מציין אותו כי רועי גם עבר הדרכה אצלנו, והוא התנהג בצורה יוצאת מן הכלל. אגב, זה לא חריג, זה קורה בעולם. אם אתם שואלים על מה קורה, אז גם שחקן של מנצ'סטר יונייטד אחרי משחק פספס טיסה, אחרי משחק בצ'מפיונס ליג, לא שמתי את הכתבה, יש המון סיפורים, אבל בעצם זה משנה סדרי חיים, הבדיקות סמים האלה, והם הטופ פריוריטי של הספורטאים. סיפור נוסף שהיה, ניסיון רמאות, זה מיול השתן במים. וכאן זה ספורטאי, שבעצם אחרי שהוא נתן שתן חלקי בקוס, הוא הוסיף מים בבקבוק. ובעצם אחת מחובות הספורטאי זה להיות תחת השגחתנו בכל זמן נתון. הוספת מים לקוס יכול להטות את תוצאות הבדיקה, כי בעצם הוא מדלל אותה, ואם יש מעט שתן, יכול להיות שלא יזהו את המטבולית. אבל הבדיקה הזאת קוימה כמו שצריך, והבודק הבחין בזה, הזבל הזה, שזה היה אני, והוא קיבל הזדמנות לפי הנהלים לעבור בדיקה נוספת, כי הנוהל אומר שאם יש חשד להטייה של הבדיקה, אז הוא מקבל הזדמנות, והוא קיבל הזדמנות, הוא סירב, הוא אמר שהוא ממהר לעבודה ומבלבלים לו את המוח, והוא קיבל הרחקה לשנתיים. אז אני רוצה לגעת בכל המקרים האלה, והאם אפשר לרמות. אז החובות של הספורטאי ממש בקצרה, כי זה קצת משעמם, הוא יכול להיבדק בכל מקום ובכל זמן ללא הודעה מוקדמת. עד כמה רחוק זה קורה? באחת הבדיקות היינו צריכים לבדוק ספורטאי אולימפי מאוד מוכר ומאוד מפורסם, שבדיוק נולדה ביתו. עכשיו, זה היה התאריך לבדוק אותו, כי זה היה הזמן הנכון מבחינת הטיימינג לשימוש בחומרים. האם עשינו לו הנחה? מה אתם חושבים? אנחנו כצוות יודעים שהבת שלו נולדה. לא, לא עשינו לו הנחה. התקשרנו לקבט של בית חולים אסף הרופא, הודענו לו שאנחנו מהסוכנות ובאים לבדיקה, הוא סידר לנו חדר, הגענו, חיכינו כמה שעות אחרי הלידה, אנחנו לא עד די כך נודניקים, קראנו לספורטאי, וזה היה מדהים, הוא שיתף איתנו פעולה בצורה מאוד מאוד טובה. אחת הבודקות שהייתה בבדיקה נמצאת איתנו כאן אגב, הוא נתן את השתן, הבדיקה הייתה שלילית, הוא אפילו צילם את זה והעלה לאינסטגרם שלו. עוד חובה זה להיות תחת השגחה בכל רגע נתון מהודעת הבדיקה, זאת אומרת ברגע שהודיעו לספורטאי שהוא נבדק, הוא צריך גם להגיע מיידית לתחנה, אבל גם להיות תחת השגחה, אין לו מקום לברוח. נקודה חשובה ואחת החובות החשובות של ספורטאים זה אחריות. הספורטאי שבתמונה, מישהו מכיר אותו? מזהה? אז זה כפיר אדרי, שחקן כדורגל ששיחק במכבי תל אביב. כפיר אדרי עשה את אחד הדברים שמאוד נפוצים בספורט הקבוצתי מבלי ידיעתו. הוא ישב בחדר ההלבשה בסוף משחק ומאמן הכושר נתן לו איזשהו כדור. עכשיו זה מאוד נפוץ בענפי הכדור, שעובר איזה מאמן כושר או פיזיותרפיסט או תזונאי ומחלק כדורים, והספורטאים לא יודעים מה הם לוקחים בכלל. עכשיו, האם הוא אשם? ניכנס רגע לנעליו, אתה שחקן בקבוצה, אם אתה מסרב למאמן כושר, שלפעמים יש לו מעמד מאוד גבוה בקבוצה, אתה פוגם בקבוצה, אתה הולך נגד החברים שלך. בעצם זו סיטואציה שהיא מאוד קשה לספורטאי. עכשיו, אז היה פחות נפוץ מהיום, הוא לקח את התוסף ונבדק, התוסף הכיל חומר אסור, הוא הכיל אפדרין, שזה ממריץ, ולמרות שכפיר אדרי היה איזשהו תוצר של הנסיבות, הייתה לו אחריות, הוא לא בדק מה נכנס לגופו, וזה המסר הכי חשוב מההרצאה שלי, זה תמיד באחריות הספורטאי. גם אם יש איש מקצוע שעומד מאחוריכם, גם אם מי שאומר לכם זה בטוח, אני בדקתי, אל תאמינו לזה, ותבדקו ותוודאו, כי אתם תשלמו את המחיר. גם הצוות יכול להיענש, אבל מה זה משנה? כי אם אני שחקן כדורגל שהקריירה שלי 15 שנה ואני מפסיד שנתיים, זה המון. שנתיים זה יכול לחסל את הקריירה. שיטה הבאה זה כל מיני תכשירים כאלה כמו THC, Total Herbal Cleanse או Ready Clean, או פשוט לשתות המון המון מים, בעצם הכל אותו דבר. זה תכשירים שאנחנו נתקלנו בהם, והמכנה המשותף של כולם שהם שני דברים. זה או מיץ מאוד יקר שעולה $30 לבקבוק מיץ,
או איזה שהם ויטמינים, ויטמיני B, ובדרך כלל השילוב. מה ויטמיני B עושים? הם צובעים את השתן בצבע צהוב, ואז הספורטאי יכול להגיד, השתן שלי מאוד מרוכז, ויטמיני B ואבץ. או שהם שותים המון מים, וזה פשוט מדלל את השתן. מה הבעיה עם כל השיטות האלה? שאחד הדברים שאנחנו עושים לפני שאנחנו שולחים את השתן למעבדה, אנחנו משתמשים במכשיר הבא, שנקרא רפרקטומטר. המכשיר הזה בודק את המשקל הסגולי של הדגימה, ואם היא דלילה מדי, אנחנו לא יכולים לקבל אותה. בעצם היה לנו מקרה עם שחקן כדורסל, שהיה בתחנת הבדיקה, ואיך שהגענו, שתה כמות מאוד גדולה של מים, 3 ליטרים, ואז הוא התחיל להשתין, וכל הבדיקות ברפרקטומטר זה מים, עוד פעם מים, עוד פעם מים, ככה, 7 שתנים. עכשיו, בשלב הזה חלק מהחובות שלו זה לציית לנהלים, הודענו לו להפסיק לשתות, שהשתן יתרכז. הוא משתין ומשתין ואי אפשר לקבל את זה, הוא מתעצבן, למרות שהסברנו לו כמה וכמה פעמים, ואז לאט לאט השתן מתחיל להתנרמל, ופתאום הוא רואה שממים זה מתחיל להתקרב לשתן. בשלב הזה הוא אומר, אני מצטער, אני חייב ללכת, יש לי משהו, לא קיבלנו שתן תקין לאנליזה, הספורטאי עזב את התחנה והוא שעה ל4 שנים. עכשיו אני רוצה לעבור ברשותכם לפינה שלי שנקראת אינטימיות בבדיקות סמים. אז הנה הפתיח של הפינה. אז בעצם הדווייס הזה זה דווייס שאנחנו נתקלנו בו בבדיקות אחרי אליפות ישראל בהרמת משקולות. מה שקרה, הגענו, צוות שלנו הגיע לאליפות, ואופ, 5 ספורטאים עזבו את התחרות. עכשיו, הם עזבו אותה אחרי שהם נשקלו. זימנו את כל הספורטאים, לא 5, 3, זימנו את כולם לבדיקה מיד, כי אם הם עזבו את התחרות איך שבאנו, כנראה שלא הייתה מסיבה טובה יותר. אחד מהם הגיע עם הדבר הזה. עכשיו, זה מתקן מדהים, הוא נמכר ב-25 יורו, כולל שתן נקי בסקי, כמו שאתם רואים. אפשר לקרוא את זה ויש לכם שתן טרי ונקי. נמשיך לסשן הבא בפינה של אינטימיות בבדיקות סמים. הסיפור הבא הוא סיפור שאני מראה לכם כתבה מעיתון, כי אם אני אספר לכם, פשוט לא תאמינו לי, אז הפתיח. אז זאת כתבה ממעריב ספורט מ-2001, ומה שקרה בתחרות בקפריסין, הספורטאית אירנה לנסקי נתבקשה לבצע בדיקת סמים. 2001, מי שהקשיב למולי זוכר שוואדה הוקמה ב-1999, זאת אומרת שהכל חדש, לא יודעים בדיוק איך לבדוק, לא יודעים בדיוק מה לעשות. היום אני יכול להגיד לכם שבדיקה שמתבצעת בארץ, באנגליה או באולימפיאדה היא בדיוק אותו דבר, אבל אז זה עוד לא היה מסודר. בעצם גם וואדה גוף חדש וגם וואדה לומדים. ומה שהיא עושה, היא נבהלה מאוד מהבדיקה, היא הלכה לספורטאית שנמצאת מצד שמאל בתמונה, ואמרה לה, זאת אולה דור, ואמרה לה, תקשיבי, את חייבת לעזור לי. ואז אני מקריא לכם, היא ביקשה מאולה דור שתשתין לבקבוק, ואני מקריא לכם כי לא תאמינו לי. אחר כך הלכו השתיים אל מאחורי השיחים, שם לנסקי קיבלה את הבקבוקון מלא בשתן של דור, ועשתה בו שימוש אינטימי כדי לגרום שהשתן של דור ייבדק כשלה. מה זה שימוש אינטימי, אתם שואלים? אני משאיר את זה לדמיון שלכם. ונעבור למכשיר האחרון בפינה שלי, והשיטת רמאות האחרונה, זה הקרם דה לקרם, השופרה דה שופרה, הדובדבן בקצפת של הרמאויות, השתמש בזה אלוף העולם באיגרוף לשעבר, הפתיח. הסקריני וויני, רבותיי, זה דווייס הכי מתקדם שיש, 150 יורו, יש לו כפתור, יש לו שקית שתן, לוחצים על הכפתור, הוא מוציא כמה שתן שאתם רוצים. יש בעיה עם המכשיר הזה שחדי העין ישימו לב, בעיה שתהיה בבדיקות בארץ. יש לו אורלה, אז החברה חשבה על הכל, ושימו לב בצד ימין למטה, יש לנו את הביוטי, את הביסט, את הנימול, ויש גם צבעים שונים, 150 יורו ואתם מוגנים מבדיקות סמים. אז עכשיו, אחרי שהצגתי לכם את כל האירועים האלה, זה לא היה שימוש עדיין בארץ, לצערי הייתי מת לראות את המכשיר הזה. אז האם אפשר לרמות? בדיקת סמים תקינה מתבצעת בצורה הזאת, בצורה שהספורטאים מרים את החולצה מעל הפופיק, מוריד את המכנסיים לקו הברכיים ומבשיל שרבולים. עכשיו, אם ספורטאי לבוש בחולצה מאוד גדולה, אנחנו מבקשים ממנו גם להוריד אותה. הבודק רואה פיזית שהשתן יוצא מהגוף של הספורטאי. ככה זה מתבצע. האם זה קורה בכל העולם? אני לא אשקר לכם ואגיד לכם שלא פעם בדקתי ספורטאי זר שאמר לי, what the fuck, אף פעם לא עשו לי את זה.
אבל אנחנו בארץ מאוד סטריקט ומאוד מקפידים על זה, כמו שפרופסור שרייבר אמר, עברנו הכשרה עם הסוכנות הבריטית, אנחנו עכשיו גם במגעים שהם יגיעו לבחון אותנו אחת לשנתיים, כי בעצם זה שעברנו הכשרה זה לא מספיק, והמטרה שלנו זה לשמור על הסטנדרט, כי מהר מאוד אפשר להידרדר, ושאתה עומד עם ספורטאי בתא שירותים ואומר, עזוב אותי, מאוד קל להגיד בסדר, זה נראה בסדר, סיטואציה מאוד מוזרה. למזלי, כרופא, יש לי את הכבוד המפוקפק להגיד שבעולם הרפואה עושים דברים הרבה יותר מגעילים מזה, אבל נשאיר את זה לאחר כך. נדבר ממש בקצרה על זכויות הספורטאי. אז לכל ספורטאי זכות למלווה או מתורגמן בזמן הבדיקה, ואם יש כאן ספורטאים או איגודים ששולחים מתחרים לחול, והספורטאי צריך, תתעקשו על זה. כי אם ספורטאי מתחרה בבלקן או בסין והוא לא מבין מה רוצים ממנו, זה הזכות שלו. לספורטאי הוא חייב להגיע מיידית לתחנת הבדיקה, אבל בסיטואציות מסוימות הוא יכול לדחות את ההגעה, וזה רק באישור של צוות הבדיקה. מי שמכיר אותי והיה בבדיקה שלי יודע שאנחנו מאוד מאוד מנסים לעזור לספורטאי ולשתף פעולה. לפעמים זה פשוט לא אפשר ולפעמים ההחלטה היא שלא. סיבות שאנחנו מקבלים זה טיפול רפואי דחוף, זה טקס ניצחון או כל מיני דברים שיכולים להפריע לספורטאי, למהלך התקין. אני יכול להגיד לכם שאנחנו מקבלים בכל בדיקה המון בקשות ואנחנו מנסים ליישם את כולן. לא תמיד זה אפשרי, אבל מה שיותר חשוב לנו מהבקשות זה האינטגריטי של הבדיקה. לכל ספורטאי זכות לאינפורמציה, לשאול אותנו כל מידע שהוא רוצה על התהליך, ושינויים בתהליך במידה והוא נכה, זה בעיקר נכון לספורט הנכים, מי שיש לו בעיות, שצריך קטטר או דברים כאלה, יש התאמות, אני כבר מסיים, מסלקים אותי, ומה אנחנו עושים כדי לשמור על התהליך? אז זה ממש שתי מילים. אז אנחנו עשינו הכשרה ושיתוף פעולה עם UK Anti-Doping, אנחנו בודקים בתחרויות ואליפויות בינלאומיות, עבדנו עם נציגים מכל מיני איגודים בינלאומיים, ואנחנו מקבלים בדרך כלל הערכה מאוד טובה. חשוב לנו לשמור על הסטנדרט הגבוה ביותר בעולם, וכמו שאמרתי, אנחנו משתדלים או מנסים להטמיע את העניין של מבחן. ולסיכום, אני רוצה לחזור לדברים שלי בפתיחה, לנושא של הדרכה והסברה. כולם מכירים את הספורטאי מצד ימין, זה אוסיין בולט, הרץ המהיר בעולם, וכולם, כמעט כולם מכירים את הרץ מצד שמאל, זה ג'סטין גאטלין, היריב המר שלו. ג'סטין גאטלין הפסיד לבולט בכל התחרויות כמעט בקריירה, אבל לג'סטין גאטלין יש קטע אחד, הוא נתפס פעמיים בבדיקות סמים, ולאחרונה או לא לאחרונה הוא חזר מהשעיה של 4 שנים על סטרואידים אנבולים. עכשיו, גמר הריצה ב-100 מטרים זה הענף, הדיסציפלינה המלאיבה ביותר באתלטיקה שהיא מלכת הספורט. אנשים משלמים הכי הרבה כסף ליום תחרויות של הגמר. בואו נראה מה קורה בגמר אליפות העולם באתלטיקה שנה שעברה. בולט מגיע כפייבוריט, הקהל אוהב את בולט, וזה הגמר. בולט נמצא בנתיב 3, גאטלין נמצא בנתיב 7 עם הכחול למטה. רגע לפני הסוף, גאטלין עוקף את בולט. כל הקהל לא יודע מה קורה. עכשיו אנחנו מחכים לתגובה של הכרוז שיגיד לנו מי ניצח. תכף הכרוז יודע שגאטלין ניצח, ותקשיבו לתגובה של הקהל. תקשיבו לבוז. אין תקדים לזה בהיסטוריה. הקהל שרק בוז במקצה היקר ביותר והחשוב ביותר. הקהל היה מאוכזב. ובעצם זה המשמעות וזה השינוי שחל בעולם בנושא של דופינג. אנשים לא רוצים רמאויות והם לא אוהבים את הרמאים. תודה רבה לכם.